ככה, ככה, יותר אגן. פחות כתפיים. טורסו, טורסו, תעבי על טורסו. תעבי על טורסו. תהיה איתי, אני לא מבינה את כל ההוראות. כן, ההוראות הן ברורות מאוד. עכשיו הצידה. ברורות למי? כן, ברורות מאוד. מוכנה לעוד קשר. מיקי. ההפסקה נגמרה. אני גמורה? מה קורה? מצחיקו לה, איך את גמורה? לא, אני גמורה. הרגע היינו בהפסקה של שעתיים. טוב, יאללה, מוכנה? בוא נעשה את הקומבינציה. 5, 6, 7, 8. הופ. וואו, אהבתי את הסיבוב. איפה למדת את זה? הפירואט זה את לימדת אותי. ברור. שכחת? נכון. יו, אתה יודעת מה חסר לנו? כישרון? נוצות בשביל התלבושת של הגמר. טוב, אני קופצת לקניון וכבר חוזרת. ביי, רעיון מעולה, תלכי, אל תחזרי. תגידי, מה זה היה? זה טריק הזה שלמדתי בטיקטוק. אהבתי. בואי נחזור מהר, וקדימה אליי, וחת, ו... תורידי כתפיים, תורידי כתפיים, יותר תורסות, תסתכלי עליי. אוקיי. ונעשה סיבוב. ככה? וקמברי לאחור, מצוין. וואו! יש! וואי, איזה גזורה אני. חזרת מהר. שכחתי את האשראי. מה זה? מה קורה? מה ישר? נמסטה. אני... מה זה, זוג רגליים? זה שלי. למה את צריכה עוד רגליים? שיהיה לדעת מה יוליד יום. שיהיה לי ספר, יש לי את הרגליים שלי, אני שלווה. טוב. אני כבר חוזרת. ביי, מותק. היי ברוכה. יאללה, נו, קום. באנו לעבוד, לא לשנץ. היי, מיקוש. מה נשמע, הכל בסדר? לא. אני חושדת שבר בוגדת בי עם הורה אחרת מהצד. אומייגאד, של הנוצרים, מאיפה השטות הזאת? תקשיבי, אני לא שמעתי על זה, ובטח לא יזמתי את זה. מה? מה? תראי מה מצאתי בסלון. מה זה? גרב עם ריח של פירואט. זה גרב שלי, אני לא אמרתי לך שיש לי תואר שני בפירואטים. הרי כולם קראו לי מלכת הפירואטים של קליבלנד אוהיו. ותראי את זה, קבלה לשיעורים פרטיים בריקוד. נו, ברור, זה שלי! אני לומדת עכשיו ריקודים קפקזים. היי, אבל זה גדג החודית לבן! היי, היי! מה זה כיף לי? ותראי את זה! רישיון נהיגה של מישהו בשם דוד דביר! עוד בקליבלנד אוהיו, אנשים קראו לי, דוד דביר! You wanna play some football? ואני הייתי אומר להם, לא, אני אוהבת ריקודים. היי, היי! תמיד אהבתי. וואו. לילוש, מה זה הרגעת אותי עכשיו? את לא מבינה איך הראש שלי השתולל. תודה. בבקשה. End one, end two, end three. שמעת את זה? לא. זה מגיע מהסלון. מיקוש, אני חוששת שהיום את קצת טוש-טוש, תקשיבי. תעצמי עיניים. את צריכה לנוח, לתת מנוחה לגוף ולנפש. את יכולה לספור שטרות עד שתרדמי.